פעולת הנשימה הינה צומת מסועפת ונדירה של תפקודים ביולוגיים ודינמיים במערכת האנושית. הנשימה היא גשר בין השכל, הגוף, הלב והרוח. זהו מסע פנימי המאפשר שינוי בכל הרבדים, ליהנות מעצמך, לאהוב את הגוף, לנשום באופן בריא, לפתוח את הלב לריפוי מערכת יחסים בריאה עם עצמך ועם העולם. במהלך סשן נשימות אנו חוקרים מה קורה כאשר אנחנו נושמים עמוק יותר מהנשימה שבה אנו מורגלים. השכל הופך פסיבי יותר, ותת המודע מתגלה. אנחנו מתחילים לחוות ולשחרר רגשות ומתחים המודחקים בגוף הפיזי וברבדים עדינים יותר של הווייתנו. ריברסינג, לידה מחדש, אינו תהליך יעיל ורב עוצמה לשחרור חסימות ברובד הפיזי והרגשי ויצירת אינטגרציה מחודשת בין הלב, הגוף והתודעה. ריברסינג, באוריינטציה מדיטטיבית, תומך בתהליך של צמיחה והתפתחות אישית, תוך כדי גילוי הסוד הקסום של נשימת החיים. טיפול בנשימה מעגלית מגביר את זרימת האנרגיה בגוף ומאפשר לאינדיבידואל לחוות באופן עמוק פתיחות, עוצמה ומודעות. הנשימה הופכת להיות שלמה ועמוקה יותר, והדרך בה אנו חווים את עצמנו ואת איכות החיים שלנו פורחת ומתעצמת. בתום סשן נשימות מרגיש באופן ספונטני תחושה של הרפאיה ושלווה עמוקה. נשימה עמוקה היא פתח לשמחת חיים, וחיים של אומץ, פתיחות ואהבה.